Adonai uzi u uzi omnusi bayam tsara elekha Goim yavo vo arets ach sheker nachalu avotenu havel vein bamo eel. Haya aselo Adam Elohim vehemalo Elohim lachain hineni. Bapa am hazot, Odi em et yadive et gavurati, Veyad u kishmia chata Yehuda Ketuva, Ve et Barzel, Betsi Poran Shamir, Harusha, Aluach libam, Ul Karnot Mizbechotem. כי זכור בניהם מזבחותם, ואשריהם על עץ רענן, על גבעות הגבוהות. הררי בשדה, חילך, כל עוצרתך, לבזי תן, בעמותיך, וחטאת בכל גבולך. ושמטת ובך מנחלתך אשר נתתי לך והעבדתיך את אוהביך בארץ אשר לא ידעת כי אש קדחתם באפי עד עולם תוכר כה אמר ה' ארור הגבר אשר יבטח באדם, ושם בשר זרועו, ומן אדוני אסור ליבו. והיה כערער בערבה, ולא יראה כי יבוא טוב, ושכן חררים במדבר ארץ מלאכה, ולא תשב.